השמאל עובדת, הלאה. עם האדי, קדימה. יפה, לעבוד, אתה עם גומיה, נכון, אבל לעבוד. קדימה, סוני, אתה, קדימה. לעבוד, להרים את המכה יותר גבוה, תן בגובה הראש. יאללה, יש לכם 200 ג'בים, הלאה. דניאל, מספיק. תמשיכו, כן, אתה סיימת, הלאה, שקט. לעבוד, לעבוד, הלאה. 100, יפה, להוריד את הגומיה עוד 100 בלי גומיה.